גם על העץ, גם עם עכבר, גם חם, גם קר, זה נהדר. בכל מקום אני אוכל, גם בו, גם שם וגם בכלל. אני הייתי קצת רעב, וזה מה שאני אוהב. תודה, תודה. שמי הוא שב. הסיפור האחרון, כמו שאמרנו עכשיו, לישון, אוקיי? טוב, אז רק נמרח קרם. שכחנו את לולי. זהו לולי. ציתי עוד משהו קטן, שנייה. ופנס לילה, שעם משהו מפחיד. חלומות